מה נשמע, פרופסור? חליתי בדרגה, אני בעלם. מה נשמע? התחילו הקניות והסיילים, כולם בשופינג, מה קורה? מה קורה? אני אגיד לך מה קורה. אני לא יודעת איך אני אמורה לדבר על זה. בוא נגיד, 9 קבין של סטייל ירדו לעולם, לא לקחתי כלום, אני... לא, נכון. שופינג ואופנה זה ממני והלאה, אתה יודע שהתקבלתי לפינה שלך, אז שלחתי בוואטסאפ המשפחתי, וואי, אין לי פינה אצל שי וזה, אחותי ישר התקשרה אליי, צריך לקנות לך מלא בגדים, אתי עם הטלוויזיה, אל תעשי בושות, אסור למחזר לוקים. לא הבנתי. מה זה החוק הזה שאסור... אתה כל שבוע עם שחור, אני פציתי פה, אני פתחתי עליך עיניים לבריאות, אם זה נקי אחרי כביסה, מה אכפת לי, שי? ואיתי אני אומרת, מה אכפת לי? אני, כל הזמן אני בלחץ, אני לא אוהבת קניות, אני גם לא מבינה למה להוציא על בגד 200-300 שקל. כל בגד שאני קונה, אני מחשבת כמה לפות יכולתי לקנות את הסכום הזה. זה באמת טרגדיה. אפשר רגע, שי? בטח. אלון, אני לא יודעת אם תרגש לראות אותך. אני חייבת לספר סיפור. פעם יצאתי עם איזה בחור שנה, וליום של השנה חמוד, הוא למד במיוחד לנגן שיר שלך על גיטרה וזה, ואז הוא התחיל לשיר, בואי ונגיד שאני שלך. עצרתי, מה זה בואי ונגיד? לא הבנתי, אנחנו ביחד שנה, אתה שלי או לא שלי? מה זה? למה אתם הבנים מפחדים להתחייב? תמיד אתם משאירים לכם פתח מילות, המכבסת מילים. שברתי לו את הגיטרה, ומאז לא ראיתי אותו. אבל זה אחד השירים, באמת, חבל על הזמן. הרבה אנשים מתחתנים עם השיר הזה, נכון. למרות הבעייתיות של הטקסט בפזמון. ימים יגידו אם זה רציני. בדיוק. בצד שני הוא כתב את בעל השכונה בחור חדש. נכון, אז אולי יבוא משהו. כן, רגע, בקיצור, אני גדלתי, אתה זוכר, אני למדתי באולפנה, וכשאני למדתי, היום כבר יש שם תלבושת אחידה, כשאני למדתי לא היה, זה יצר מעמדות. מה? היה את הבנות המבוססות שבאות כפרה עם כל הקניון עליהן בלוק אחד, והיה את הקבוצה השנייה שאני השתייכתי אליה, לא אגיד, העממיות יותר, בוא נקרא לזה, שלי, וואלה, אני היה לי פרצוף לפני 15 שנה לבקש מאמא שלי לקנות לי חולצה ב-120 שקל. אנשים בקושי צפרו מעל המים, אני אבקש ממנה דבר כזה, לקנו בשוק ראש העין. הייתי הולכת כל יום שישי, זה היה חוויה, הייתי הולכת עם אמא שלי ואחותי כל יום שישי לשוק ראש העין, היינו נכנסות, היינו מתפצלות. אני הייתי עומדת בתור למלאווח של קרמלה, והם היו מסתובבות, מחפשות מציאות. אבל אמא שלי פינקה, כי ברגע שהיא מצאה חולצה שטובה עליי, היא ישר קנתה לי בכל הצבעים, אתה מבין? למרות שמה היה הבעייתיות? הרבה פעמים נכנסתי לשוק מידה מסוימת, ואז אחרי המלאווח, הברד, עסקית סוכריות גומי, יצאתי מידה אחרת. זה היה גלגל כזה. יש הרבה מבצעים עכשיו בחנויות, מה עושים? שטויות, הנה, אורי יגיד לנו איזה... בחול יש מבצעים, נכון? יש. בחול מבצע זה מבצע, בארץ איזה מבצע? זה בלק פריידיי למשל. בחול, למה אנחנו תמיד רואים סרטונים, אנשים 3 ימים לפני, ישנים מחוץ לחנות, שומרים תור? כי יש על מה לריב. אם יש סמלת מעצבים ששמת לעין לחתונה, עולה 4,000 דולר, בבלק פריידיי יכולים פתאום להגיד, 15 דולר, אז יש טעם ללכת מכות, לישון על מדרכות. בארץ מה בלק פריידיי? זה שטויות. אתה בא לחנות, אומרים לך, אם תקנה מעל 500, נחלק לך לתשלומים בלי קרדיט. אנחנו נספוג. אם תקנה מעל 8 פריטים, אנחנו נסחב לך את השקית עד האוטו. אתה מבין? אין, זה לא משתלם. עובדים עלינו בעיניים. אז איפה את קונה בעצם, יונה? מה את עושה? איפה אני קונה? אני לא... תראה, יש את אלה שקונות ברשת. אני באמת הייתי רוצה, אבל בתור קציצה. זה בעיה. אין לי גם את החוש הזה לראות תמונה של משהו באתר ולהגיד, יא, הגזרה הזו תחמיא לי. אני לא מבינה בזה, אתה מבין? יש לי חברות חיות על זה, הן כל הזמן מזמינות. אני עד שאני לוקחת יוזמה, מזמינה משהו, מגיע, זה לוחץ. אני מחזירה להם, הם מחזירים לי, זה גדול. ככה, כל הכסף שלי כבר 50 שנה מסתובב באסוס וזה, אין לי בגד חדש בארון בכלל, אתה מבין? זה מתסכל, זה מבאס, מה אני אגיד? רציתי באמת לשאול אותך, מה סגנון הלבוש? אני אוהבת רחב, קשואל, טרנינג שלא נאמר. גם אני. כן, אני לא אוהבת צמוד, אני לא... כי אני לא רוצה להיקלע למסעדת חול כפי חול תחה, ושהבגד יגביל אותי. אני אוהבת שפע, אני אוהבת שנוח לי, לא שצמוד, מזיעה, לא כיף, לא כיף. אוקיי, יש את הדבר הזה שנקרא חבר מועדון? אה, אתה יש לך חבר מועדון? לא, מה פתאום. בריאת. נראה לך שאני יש לי חבר מועדון איפשהו. אז אתה מהסנג'רים, נכון, בכל משפחה יש את זה שעושה חבר מועדון לכל החנויות? כל היום הוא מקבל טלפונים מאנשים, אני בנעמה פורצלן, מה אתה עוד הזאת שלך? אז אצלנו זה דודה שלי, זקנה, אני לפעמים מתקשרת אליה, אני אפילו לא מנסה ליצור סמול טוק של נחמדות, לא שואלת, היי דודה, מה שלומך? דודה אחד מרגישה, ישר אני מתקיפה אותה, דודה, אני במשביר, מה אתה עוד הזאת שלך? היא נותנת לי, וגם אז אני חצופה, אני לא אומרת לה, וואי, תודה, אומרת לה, אני חסור לה, יש פה לחץ בקופה, ת
תודה, אני אחזור אליי. ואני מלטקת, ומתי אני אחזור אליה? פעם הבאה שאני אצטרך הנחה. לפעמים הם מקבלים מתנה את הכרטיס הזה. גיפט קארד? כן. הוא מדבר כאילו, מה, לא קיבלת גיפט קארד בחיים? לא, מי ייתן לי גיפט קארד? כן, יש גיפט קארד, שאני חושבת שזו המתנה הכי טובה. תמיד יש את זה שעוזב את המשרד, נכון? אחרי 30 שנה יוצא לגמלאות, ואז יש את המזכירה המעצבנת שאומרת, בואו נעשה לו קולאז' מכולנו. לא נשמה, הבן אדם ראה אותך 30 שנה יום-יום, הוא לא צריך גם לקלוט אותך בסלון. אני פונה מפה לכל החברות שלי, תפסיקו לתת לי קולאז' ליום הולדת, באות לך עם קנבס 90 על 90. גיפט קארד זה מתנה נורמלית. את רוצה כרטיס. כן, יש את הקניות האלה שאתה מרגיש שעקצת את המערכת. ראיתי נעל ב-480 שקל, אני נכנסת לחנות, אני אומרת לה, מוכרת, יש לי פה גיפט קארד של 200, אני מביאה לה. ואז אני אומרת לה, אני חברת מועדון פה, יש היום יום הולדת, אז היא אומרת לה, יש לך עוד 15%, ואז אני אומרת לה, וזה זיכוי מהקנייה הקודמת. ואז אני אומרת לה, ובסוף תשתמשי בכל הנקודות שצבר, בסוף הביאה לי 11 שקל ויצאתי עם מה. אוקיי. לסיום, אפשר שי משהו לסיום? בטח. איך אני מנהלת לעצמי את הפינה. טוב מאוד. לסיום, אני דורשת מדהים לפינה. די, אתה כל הזמן בא עם שחור, נוח לך. אני לא יכולה כבר, אני בלחץ, אני רוצה חולצת טריקו, אין לי בעיה, תשים לי את הלוגו של הזה. כן. די, אני כל הזמן בלחץ, במקום לחשוב על מה אני אדבר בפינה, אני בלחץ, מה לבשתי כבר, לבשתי את זה, ראו אותי, אם זה שחרר אותי מהעול הזה, תודה ושלום. גבירותיי ורבותיי, יונה קפח, תודה רבה לך, יונה, באמת.